בואו נתחיל עם שכיבה על הגב. שוכבים על הגב כשכפות הרגליים שלנו קרובות אל הישבנים, לא צריכות להיות צמודות אל הישבנים, רק קרובות בנינוחות, ממש בצורה נוחה. פחות או יותר ברוחב אגן, אולי מעט יותר עקבים, מעט כלפי חוץ, זרועות אל הקרקע. אנחנו מתחילים רק לנשום פה. מניחים את היד שלנו אל הבטן התחתונה. מרגישים איך עם כל שאיפה אנחנו ממלאים את האזור הזה. הוצאת האוויר, האזור מתרוקן, הגב התחתון מתקרב עוד אל הקרקע. שוב שאיפה, ממלאים את האזור. הוצאת האוויר, אנחנו מרוקנים, הגב התחתון מתקרב אל הקרקע. עוד פעם אחת שאיפה למלא את האזור. בהוצאת האוויר שוב, הגב התחתון מתקרב אל הקרקע. נשארים פה לרגע בקומבקה, מרגישים את הגב התחתון אל הקרקע. מרגישים אולי איזושהי התעוררות מסוימת באזור רצפת אגן. ומנסים לשמור על האיסוף הזה ושואפים הפעם, אולי השאיפה תגיע כבר אל החזה. מוציאים את האוויר, כל הזמן מנסים לשמור על הגב התחתון שלנו אל הקרקע. שוב שאיפה, הוא לא בהכרח ממש צמוד. נשיפה, פעם אחת נוספת. שימו לב שתוך כדי שאתם נושמים, אתם לא מרימים את עצם הזנב למעלה, אלא שומרים על עצם הזנב במנח ניטרלי. מהמקום הזה אנחנו שואפים, מביאים את הברכיים שלנו אל הבטן, ומתגלגלים קדימה לישיבה. יושבים בכל ישיבה נוחה, אנחנו היום קצת מנסים לגשת אל אזור המולה בנדה, גם מי שמכיר את זה תמיד ככה נחמד לגשת אליה בכל מיני צורות. ידיים שלנו יכולות להיות מונחות על גב כפות הידיים, על הברכיים, או אחת בתוך השנייה, אצבע, במגע עם אגודל. אנחנו נושמים פה לאורך קו האמצע. שמים לב איך העצמות הישיבה שלנו מתקרבות אחת אל השנייה, מאפשרים להם להתקרב אחת אל השנייה, ממש באיזשהו אופן מודע, מדמיינים אותן מתקרבות אחת אל השנייה. תוך כדי הנשימה אנחנו אולי חווים איזושהי התעוררות מסוימת באזור רצפת האגן, אותו אזור שאליו ניגשנו בשכיבה על הגב. באותה הצורה אנחנו מקרבים את עצם המפסעה או עצם הערווה אל עצם הזנב שלנו. תוך כדי הנשימות. וכך 4 הפינות האלה, כמו 4 כיווני אוויר, אנחנו מקרבים אותם אל המרכז, אוספים אותם. זה ההתחלה בעצם של נשימת האוג'אי, האיסוף הזה של רצפת אגן. אנחנו ממשיכים לאורך קו האמצע. עולים עם תשומת הלב מעלה ויורדים איתם מטה. מאפשרים לשאיפה להצטרף אל התנועה מעלה. הוצאת האוויר מצטרפת אל התנועה מטה. קצה הלשון שלנו מונחת על החך העליונה, מגע ממש עדין. מי שמכיר את העבודה של הקיבוץ הגרוני מוזמן להתחיל ליצור את הקיבוץ הגרוני, עוד אלמנט בתוך נשימת האוג'אי, הנשימה שבה אנחנו משתמשים כשאנחנו מתרגלים תנוחות יוגה לפחות, בסגנון האשטנגה ויניאסה יוגה. מי שפחות מכיר את העבודה עם האוג'אי או את הקיבוץ הגרוני ולא יודע איך ליצור את הקיבוץ הגרוני, יש אפשרות פשוט לקחת את הנחיריים, לדמיין אותם כשני צינורות שדרכם האוויר עובר באופן פסיבי, נכנס ויוצא. והמנגנון שבעצם מאפשר את יניקת האוויר פנימה והוצאת האוויר החוצה נמצא באזור הגרון. וכך כשאנחנו מתחילים לעבוד איתו, קצת כמו שאנחנו שותים מקשית, ופתאום יש איזשהו hissing sound, מין כזה. אז אותו הדבר קורה כשהפה שלנו סגור ואנחנו נושמים מהאף, אנחנו שואפים, נושפים. עוד מספר נשימות.
בסוף הוצאת האוויר הבאה, אנחנו נשאר לכמה רגעים עם תשומת הלב שלנו אל אזור רצפת האגן. נשאר שם בקומבקה כשהפנים משוחררות לחלוטין, אין שום מתח. ברגע שאנחנו צריכים לשאוף, נשאף, לא נכריח את עצמנו להיות במקום של תחושה של מחנק. וככה אנחנו ממשיכים לעוד מספר סיבובים, לשאוף דרך הקיבוץ הגרוני הזה, להוציא את האוויר ולאט לאט להרגיש את הנגישות עוד על אזור רצפת אגן, להישאר שם לכמה רגעים בסוף הוצאת האוויר. עם השאיפה להמשיך לשמור על האיסוף הזה תוך כדי שהתנועה עולה מעלה. הוצאת האוויר חזרה מטה. אז כמה רגעים של קומבקה בסוף הוצאת אוויר. ושוב שאיפה. נשיפה. שאיפה. נשיפה. אנחנו ממשיכים לנשום. אפשר לכמה רגעים לשחרר את הקיבוץ הגרוני, אבל לשמור על האיסוף של רצפת אגן. רק לשים לב אל התחושות לאורך הגוף. לחוות את התנועה הפנימית שעולה ויורדת. כל תחושה שאנחנו אולי מבחינים בה. אנחנו מנסים לא להגדיר אותה, לא לתת לה שם, בטח לא להעריך אותה בעין. טובה, לא טובה, רצויה, לא רצויה. לבחון אותה לכמה רגעים. אולי לנשום לאזור שבו אנחנו חווים את התחושה. גם היא נעימה, גם היא לא נעימה. ולהמשיך הלאה. אנחנו מנסים לא להיתקע על שום דבר, לא לתת לאירוע או לתוכן של האירוע, לגרור אותנו אליו. אז האיסוף הזה ברצפת אגן, או הקשר, הנגישות אל אזור המולה בנדה, המנעול או השער, יש כאלו שמתרגמים את זה. השער של השורש, של צ'קרת השורש שלנו, מול הדהר הצ'קרה. מאפשר לנו לנתב, לאסוף את האנרגיה ולנתב אותה מעלה ומטה. וכך בעצם לשמור על האנרגיה, לנצל אותה בצורה אופטימלית, במקום לתת לה להתפזר אל כל עבר, כמו להכרה שלנו שהמון פעמים מתפזרת על כל עבר. לאט לאט נחזיר את תשומת הלב אל החלל שבו אנחנו נמצאים, נפקח את העיניים.
אתם מוזמנים להמשיך אל החלק הבא ולהניע מעט את הגוף. כמובן שיש תמיד אופציה להמשיך את זה במועד אחר. אני מאוד ממליצה גם להוסיף קצת תנועה של הגוף, קצת אסנות אחרי הישיבה. המשך יום נעים.